האם בקרוב יוכלו הקשישים בישראל לחיות סוף סוף בכבוד? התעשיינים ונשיאות הארגונים העסקיים הציגו השבוע תוכנית לשיתוף פעולה מול הממשלה להעלאת קצבאות הקשישים. אנחנו משוחחים עם נשיא התאחדות התעשיינים, שרגא ברוש, שלום לך. שלום וברכה לך ולצופים. שרגא, איך מיליארד שקלים וחצי יפתרו את בעיית הקשישים העניים בישראל? מיליארד וחצי שקלים לא יפתרו, צריכים 3 מיליארד. ולכן אנחנו קודם כל, כדי לפתור את בעיית הקשישים, דאגנו למנות צוות של מומחים בראשותו של פרופסור שישינסקי, שישבו מספר חודשים והכינו עבודה מאוד משמעותית ורצינית ומקיפה, והגיעו למסקנה שכדי לחיות בכבוד, זוג קשישים צריך קרוב ל-7,800 שקל, וקשיש בודד 60% מהסכום הזה, בערך 4,700. בבדיקה שהמשיכו ועשו, מסתבר שקרוב ל-350,000 קשישים מתוך מיליון הפנסיונרים, אין להם היום את הסכום הזה. לצערי, 190,000 מתוכם אפילו נמצאים מתחת לקו העוני, שזאת פשוט חרפה ובושה. ולכן אמרנו, אם צריכים 3 מיליארד קשישים, בואו נתגייס אנחנו המעסיקים, ניתן חצי מהסכום באמצעות הביטוח הלאומי. ונבקש מהממשלה להשלים את הסכום הזה. כן. כך שאם אנחנו ניתן 1.5 מיליארד והממשלה 1.5 מיליארד, לא יהיה אף קשיש אחד עני במדינת ישראל. טוב, צריך קודם כל לומר שזאת יוזמה וולונטרית שלכם, של התאחדות התעשיינים. זה לא שיש לכם איזושהי אחריות למצבם של הקשישים בישראל, זה קודם כל צריך להעביר. אבל איך המנגנון הזה יפעל? איך נבטיח שאותם 1.5 מיליארד לא ייבלעו בתוך הבור של קופת הביטוח הלאומי ובאמת יגיעו לאותם קשישים? קודם כל, שם הדיוק, היוזמה היא של ארגוני המעסיקים, לא רק של התאחדות התעשיינים. התאחדות התעשיינים זה אחד מהם, בין הגדולים שבהם, אבל זה של המעסיקים כולם, זה דבר ראשון. זה נכון שזה וולונטרית, אבל אנחנו חיים בתוך החברה. אין כלכלה בלי חברה ואין חברה בלי כלכלה. וכאשר יש חרפה בסדר גודל כזה, אני חושב שחייבים כולנו להתגייס ולהסיר אותה. כן. והמגזר העסקי בהחלט מראים פה נושא חברתי ממדרגה ראשונה. עכשיו לגבי איך דואגים שהכסף לא ייבלע. בביטוח הלאומי יש קופות שונות, כמו שיש קופה לנפגעי תאונות, או קופה ליולדות, או קופה לנכים, יש גם קופה לזקנה. הכסף הזה יופרש ישירות לתוך הקופה המיועדת לזקנה בכבוד. הממשלה תכניס שוב את הכסף שלה גם היא לתוך הקופה המיועדת, ולכן ברור לגמרי, הכסף ישקע במקום מוגדר, ויכול לצאת רק למטרה הזאת. ואתם תמשיכו ללוות את הנושא הזה, את הפרויקט הזה. יש הערכה, שרגא, מתי נראה את השינוי הזה שכולנו רוצים לראות, שקשישים יחיו בכבוד? מבחינתנו אפשר לצאת לזה כבר בחודש הבא, עם אישור התקציב. כמובן שכרגע מונח לפתחה של הממשלה. אני מאוד מקווה, גם הם צריכים להיות הוגן ולומר, צריכים למצוא את המקורות הכספיים. אנחנו חושבים שזה נושא בעדיפות ראשונה. בואו נקווה כולנו שבתוך מספר שבועות הממשלה תמצא את הכסף הדרוש ונצא לדרך. אוקיי, שרגא ברוש, תבורכו על היוזמה הזאת ותודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לכם, ואני באמת מצטרף בעיקר לברך את הקשישים שהם יגיעו לחורף טוב יותר מהחורף שעבר. אני מודה לך, תודה.